אז שלום לכולם, נעים מאוד למי שמכיר אותי ולמי שלא מכיר אותי. אז אני דלפין, אני אדריכלית ואני עוסקת בעיצוב פנים. הנה אני רואה שגם תבל בת 8.5 ומטר בת 6 איתנו, ולאו ולונה, הילדים של עדי. שלום לאו, שלום לונה, שלום תבל, שלום מטר. אני מאוד שמחה שכולכם כאן. אני עוסקת באופן ספציפי בתחום של עיצוב פנים, שהבנתי שזה יותר מדבר אליי ואל מי שאני ואל הלב שלי. ואנחנו תכף נגיע ונבין מה זה אומר, אבל בואו נתחיל בכלל ממה זה עיצוב. אז עכשיו אני הולכת לסובב את הטלפון, אתם לא תראו אותי יותר, אתם תראו מצגת שהכנתי, אבל אם אתם רוצים לכתוב תוך כדי תגובות, אני אמורה לראות אותם. אז תרגישו ממש בנוח לכתוב לי. אז כמו שאמרנו, נעים מאוד, שמי דלפין, אני אדריכלית ומעצבת פנים, אגב אני בת 31 וחצי. אז מה זה עיצוב? עיצוב באופן כללי זה פתרון לבעיה מסוימת. יש לנו בעיה ואנחנו צריכים לתת לה פתרון. בדרך כלל לתהליך הזה של הפתרון אנחנו קוראים תהליך של תכנון, והמענה שאנחנו צריכים לתת הוא גם מענה שימושי וגם מענה יפה בו זמנית. בואו נראה לדוגמה, יש לנו כאן ברז לכיור, אז אנחנו יכולים לראות איך ברז הוא גם צריך קודם כל כמובן להזרים מים, אנחנו מדברים גם על מים חמים וגם על מים קרים, הוא גם צריך להיות מחובר לכל מיני תשתיות אינסטלציה שנמצאות בקיר ויורדות ומחלחלות לאדמה, אבל הוא גם צריך להיות יפה ונוח לשימוש וקל לתפעול. אז אנחנו יכולים לראות איך במקרה הזה הברז ממש שואב את הצורה שלו, כלומר שואב מבחינת השראה את הצורה שלו לצורה של הפינגווינים החמודים. כמובן שיכולים להיות הרבה פתרונות לאותה בעיה, כלומר הרבה צורות של ברזים, הם יכולים להיראות אחרת, אבל זו דוגמה אחת. כאן יש לנו עוד דוגמה, לדוגמה עיצוב של גוף תאורה, מה שנקרא בשפה היומיומית מנורה, אנחנו אנשי המקצוע קוראים לזה גוף תאורה. אז אפשר לראות כאן את הנער יושב וחולם על ילדותו, שבילדות שלו הוא מאוד מאוד אהב לטייל בגשם עם המטריה תחת העננים, ואיך הגוף תאורה, המנורה, נראית ממש כמו ענן. אז כמובן שהמנורה צריכה להאיר ולהפיק אור נעים ולהיות קלה לתלייה, כלומר לא כבדה מדי, אבל יש לה גם איזשהו מענה יפה, מענה אסתטי, מה שנקרא, שזה הצורה של הענן. עכשיו אם יש איזושהי מילה שאני אומרת שאתם לא מבינים, תרגישו הכי בנוח לשאול אותי, לא להתבייש, אין דבר כזה שאלה מטומטמת, תזכרו את זה לכל החיים, ותרגישו ממש ממש בנוח לשאול כל דבר. אפשר לראות כאן עוד דוגמה, עיצוב של מיטה. אז רואים כאן את הבחור יושב וחולם על איך הוא רוצה לשכב על אי בודד. אז למעשה המיטה שלו נראית כמו אי בודד. אז כמובן שהמיטה צריכה להיות נוחה ושקל לעלות עליה ובגובה המתאים. אבל הנה, אנחנו פה. שלום גם לניר שהצטרף איתנו. שהצטרף אלינו, נכון. אז לאט לאט אנחנו מתחילים להבין שעיצוב נמצא איתנו כל הזמן, והוא מקיף אותנו כל הזמן, גם בתכנון של השולחן הזה, וגם של הכיסא, והמזלג, והנעל, והטישרט, והמגבת, והמחברת, ואפילו המפית. כלומר, עיצוב איתנו כל הזמן. הוא מקיף אותנו כל הזמן. כלומר, הוא משפיע על התחושות שלנו, על המחשבות שלנו, המצב רוח שלנו, הפעולות שלנו. תחשבו על הכיסא שאתם יושבים עכשיו, אם הוא מתאים לגובה שבו אתם יושבים. אם הוא נוח לכם לשבת או שהוא קצת מכאיב בגב. כלומר, מאחורי כל זה יש עבודה של עיצוב. אני יכולה לספר לכם שבאנגלית לדוגמה, המילה עיצוב אומרת גם תכנון. כלומר, יש תהליך שנקרא ממש תכנון, שנמצא מאחורי המחשבה של מהו הפתרון שנותנים לו אותה בעיה. אז אני אתן לכם דוגמה קטנה ממש ככה, לפני שאנחנו נצלול לתוך עולם עיצוב פנים. יש לנו כאן שני חללים, שאפשר לראות שזה למעשה אותו חלל של איך שהוא היה נראה לפני ואיך הוא נראה עכשיו. כלומר, מישהו רוצה להגיד לנו מה הוא מרגיש בחלל הזה שהיה כאן לפני, ומה גורם לו להרגיש החלל שאחרי. ולשאלתו של ג'רמי, שהוא אומר, זה אומר שכל אחד ייצב כל חפץ שלנו? כן. כן, יש כאלה שמעצבים בצורה מוצלחת יותר ופחות מוצלחת, אבל מאחורי כל דבר שנמצא סביבנו יש מישהו שייצב, בין אם זה השולחן, בין אם זה הכיסא, בין אם זה העכבר למחשב, בין אם זה המחשב עצמו.
כלומר, מאחורי כל זה יש אדם שהתפקיד שלו זה לעצב. עכשיו, בתוך העולם של העיצוב יש המון תחומים. אז יש בן אדם שמתמחה בעיצוב של מחשבים, ובן אדם שמתמחה בעיצוב של כיסאות, או נגיד של ריהוט, ובן אדם שמתמחה בעיצוב של חללי פנים, כמו מה שאני עושה, ואנחנו תכף נדבר על זה. אבל מאחורי כל חפץ, או כל דבר שאנחנו מכירים בעצם, יש בן אדם שעיצב, שתכנן אותו. אז אם נחזור רגע לתמונות, אז אפשר לראות שכאן היה חלל מאוד כאב וכבד, שנותן אולי תחושה קצת מעיקה. ופתאום יש כאן חלל, שזה אותו חלל בדיוק, שהוא הרבה יותר בהיר, מרוב שהוא לבן ונכנס הרבה אור, ואולי יותר נעים לשהות בו. כלומר, אני יכולה לדמיין את הגברת שיושבת כאן על הספה, היא כרגע קצת פחות מחויכת אולי, ואם היא תשב כאן על הקורסה, אז היא תהיה יותר מחויכת, ויהיה לה יותר נעים להיות בבית שלה. אז מה זה עיצוב פנים? עיצוב פנים זה תכנון של חללים פנימיים בתוך מבנים לפרטי פרטים. כלומר, הוא מתייחס לצרכים של האדם בבתים פרטיים ובמבני ציבור, ונותן מענה לכל. מה זה מבני ציבור? מבני ציבור זה בית ספר, זה קופת חולים, זה קולנוע, זה מוזיאון. כלומר, אנחנו כל הזמן, רוב הזמן אנחנו מבלים את החיים שלנו בתוך איזשהו מבנה. אז איך שהמקום הזה נראה יכול מאוד מאוד להשפיע על איך שאנחנו מרגישים. אז יש כאן איזשהו ציטוט של מעצבת פנים, שאני מאוד מאוד מעריכה, שקוראים לה איליסה קרופורד, שהיא אומרת, אנחנו מעבירים את רוב החיים שלנו בתוך מבנים. איך שמעוצבים באמת משפיע על איך שאנחנו מרגישים, איך שאנחנו מתנהגים. עיצוב הוא לא רק נראות, הוא תהליך מחשבתי. כלומר, המעצב, או המתכנן, כפי שאמרתי לכם שאנחנו קוראים לו בדרך כלל, מתאר לעצמו ומדמיין לעצמו איך החלל יגרום לאנשים להרגיש ולהתנהג. אם נעבור לכלי העבודה שלנו בעיצוב פנים, אנחנו יכולים להגיד באופן כללי שזה חומרים, צבע ואור. ועכשיו אנחנו ממש נגיע לאותה פעילות שעליה דיברנו, אז אני מקווה שהבאתם איתכם חתיכה של עץ, ואם לא אתם יכולים ללכת להביא. אני הבאתי איתי כף מהמטבח, כמו שאתם יכולים לראות. זה לא צריך להיות משהו מפונפן, מספיק להביא איזושהי חתיכה של עץ. אז רק תכתבו לי, אם למישהו מכם יש חתיכה של עץ, תכתבו לי רגע שכן, שיש לכם, אני אשמח לראות. מצוין, ג'רמי, יש לך שולחן. הנה. מצוין, מצוין. אז עכשיו אני מזמינה אתכם לעצום עיניים, לגעת באותו עץ ולמשש אותו. להרגיש אותו מכל הכיוונים. עכשיו אתם יכולים לפקוח את העיניים ולכתוב לי מה התחושה שהעץ נתן לכם. מצוין, אני רואה שגם לתבל ומטר יש עיפרון וכף. אני רוצה שתגידו לי מה התחושה שהעץ נתן לכם. שלום להילל גם, שבן 9, זכוכית, אנחנו תכף נגיע לזה, אנחנו נתחיל מעץ. אז אם יש לך או לך חתיכת זכוכית, אני מאוד אשמח, חתיכת עץ, אני מאוד מאוד אשמח שנתחיל עם העץ. משהו קר. אוקיי, מעניין. עוד מישהו יש לו משהו להגיד? חלקות, נכון, זה חומר חלק בדרך כלל. תחושה שאני מחזיק משהו חזק. נכון, עץ זה חומר טבעי.
ולרוב חומרים טבעיים שמגיעים מהטבע הם חומרים מאוד מאוד חזקים. על העץ היה חול, נכון? כי הוא מגיע מהטבע, אז הוא יכול להיות, כמו שהוא חלק, הוא יכול להיות לפעמים גם קצת מחוספס בתחושה שלו. אז קמה עץ באמת הוא חומר טבעי. הוא יכול להיות גם קר, אבל הוא גם הרבה פעמים חם בתחושה שלו. כלומר, אם נחשוב על, נגיד, על רצפה מעץ, אז הרבה פעמים נרגיש שהיא הרבה יותר חמימה, נגיד מרצפה מאבן, כמו שיש בהרבה בתים בישראל. הוא בדרך כלל נעים למגע, אבל הוא יכול להיות גם באמת מחוספס. אפשר לצבוע אותו בכל מיני צבעים, או שהוא יכול להישאר בצבע הטבעי שלו. עכשיו אני רוצה שנראה מה הוא יכול לעשות בתוך חללים פנימיים. באמצעות כל מיני שיטות טכנולוגיות מסוימות אפשר לקמר ולעגל את העץ. אז כאן לדוגמה אנחנו רואים מצפה שכל כולו עטוף בעץ. רצפה, קירות, כיסאות, תקרה, גם המשקוף שסביב החלון הוא מעץ. ואני רוצה שאם למישהו מתחשק, הוא יגיד לי מה החלל הזה גורם לו להרגיש. הוא מזמין אותו להיות שם או לא מזמין אותו להיות שם, נראה לו שמגניב לשבת ולקפוץ כאן, או שאולי זה דווקא קצת צפוף לו. כלומר, התחושות שלנו גם יכולות להשתנות בינינו. לצידו אנחנו רואים עוד חלל שגם כל כולו עטוף בעץ, אבל דווקא במקרה הזה, הלוחות הם ישרים וחלקים. כלומר, אנחנו רואים שני מקרים של שני חללים שעטופים בעץ מרצפה עד תקרה, אבל התחושות כאן יכולות להיות מאוד מאוד שונות. אז אם מישהו רוצה לשתף במה התמונות האלה גורמות לו להרגיש, הוא מזמין אותי להיות כאן. יפה, נטע. אני שמחה. יש לי תחושה שזה מקום ממש עמוק. הנה, אנחנו רואים איך כל אחד זה יכול להשפיע עליו אחרת. עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו אחר שאפשר לעשות עם עץ. הנה, אני לא יודעת אם זאת אבל או מטר, אבל היא חושבת שכיף להיות שם, אני מסכימה, גם אני חושבת שכיף להיות שם. עכשיו עם עץ אפשר לעשות הרבה סוגים של מה שנקרא יישומים שונים. כלומר, אפשר גם לחתוך אותו לכל מיני צורות, כמו שאנחנו רואים כאן בתמונה, ואז יש איזושהי תקשורת עם מה שקורה בחוץ, עם הנוף שבחוץ, עם אור היום שבחוץ. אם זה בלילה, אז החלל הזה יכול להיראות אחרת. כאן יש, לפי דעתי, תחושה של מקומות מאוד מאוד שלבים. הנה, הלל אמר קודם שהחלל הקודם נראה צוללת מעץ. כלומר, סליחה, אם נחזור לשקופית הזו, אנחנו יכולים לראות, כמו שאמרתי, שהמקום הזה מאוד מאוד שלב. כלומר, שהשילוב של עץ שהוא חומר טבעי וחם, והמון אור טבעי, אור שמש, שאין דבר יותר יפה ממנו, משפיעים ביחד על התחושה של לרצות להיות פה. נכון, זה גם מזכיר טבע, כי עץ זה חלל, זה חומר טבעי באמת, ומרגישים הרבה את הטבע מסביב. והנה, יש כאן עוד תמונות, שכאן יש כאן בתמונה הימינית שבעיניי ממש מגניבה, שילוב של מה שראינו קודם. כלומר, גם כל מיני כימורים ועיגולים של העץ וצורות ממש מגניבות, וגם, בו זמנית, חירור. כלומר, אפשר לראות את האור, אפשר לראות את הטבע, הולכים כאן באיזשהו שביל, תראו את האפקט של כל החירור הזה עם האור שנוצר כאן על הרצפה. נראה לי שהחלל הזה מאוד מסקרן, מעורר בתחושת סקרנות לראות מה יש שם בסוף המסדרון. הנה גם רוקו עם אסתר וליה הצטרפו אלינו. שלום שלום. מדהים ומשובח.
איזה מילים יפות. כל הכבוד, אני מאוד שמחה שאתם מחוברים לתחושות שלכם, ואתם מצליחים להרגיש מה כל חלל עושה לכם. ג'רמי שואל איך זה נראה בחושך, אז אין לי תמונה של זה בחושך, אבל אני חושבת שאפשר לדמיין לעצמנו איך זה נראה בחושך, ויכול להיות מאוד שהחלל הזה משתמשים בו רק לאור יום, וזה איזושהי פעילות שבלילה היא סגורה, אז לא משתמשים בו בחושך. תבל שואלת איך עושים עץ מעוגל. יש המון שיטות טכנולוגיה, אבל באופן כללי, אם נסתכל על חתיכה של עץ, אם תקחי את הכף עץ או את העיפרון עץ שיש לך מקודם, את יכולה לראות שיש, הנה אני אקח כאן, כיוון מסוים של סיבי העץ. אוקיי? שזה בדרך כלל כלפי מעלה. אם תחשבי על גזע של עץ, זה כלפי מעלה. אז לוקחים את הסיבים בכיוון שלהם ומתחילים להרטיב. להרטיב עם הרבה מאוד מים, ואז כשמרטיבים עם הרבה מאוד מים, כאן אני לא יכולה לעשות את זה מן הסתם, אבל אפשר להתחיל לכופף את העץ. עכשיו, אם רוצים לכופף אותו לפי צורה מסוימת, אז נגיד, אני יכולה להניח כאן צינור, ואז להתחיל לכופף את העץ הזה סביב הצינור, והעץ יתחיל לקבל את הצורה של הצינור. אחרי שכופפתי לצורה שאני רוצה, אז אני מתחילה לייבש את העץ בחזרה בעזרת חום, ואז העץ מקבל את הצורה שאני רוצה שהוא יקבל. זה באופן כללי ובאופן פשטני. אבל אני מקווה שעניתי לשאלתך תבל, וזו שאלה מצוינת. אני רוצה שנעבור לחומר הבא, שזה זרוחית. אז אני הבאתי כוס זרוחית, ממש הכי פשוטה מהמטבח. טק טק. לשאלתה של תבל, גם רוקו עונה כאן, באיטלקית אמנם, אבל הוא מבין גם עברית, שבשביל עץ מעוגל משתמשים בעדים. אז באמת זה עדים חמים שמצליחים לרכך את הסיבים של העץ, ואז אפשר לכופף אותם לצורה שרוצים. אני אשמח שתעצמו עיניים, ניקח את הזרוחית בידיים, ונתחיל להגיד מה הזרוחית גורמת לנו להרגיש. תיגעו בה מכל הכיוונים, סובבו אותה בין הידיים. אני רואה שעלתה כאן עוד שאלה של חגי, של איך הוא מתנפח, אם העץ לא מתנפח מהמים, אז כן, עץ יכול להתנפח מהמים, אבל בדרך כלל עושים את זה בתוך סביבות שמגינות עליו מזה, ובסופו של דבר התהליך של הייבוש בחזרה גורם לנפח שהוא קיבל מהמים, מהעדים, לרדת בחזרה. אני מקווה שעניתי על שאלתך. יפה, קור, נכון, זרוחית מאוד משדרת קור. עוד משהו שזרוחית משדרת למישהו? או גורמת לו להרגיש, לחוש? נעימות וחלקות, נכון? זרוחית זה חומר מאוד חלק. היא גורמת לך להרגיש מים. יפה מה שאת אומרת, מאוד מטר, ממש יפה. עדין, קר, שביר, הלל, יפה. שקיפות זה חומר שאפשר לראות דרכו. קור. אז באמת זרוחית זה חומר מעניין, כי מצד אחד הוא באמת משדר גם את כל מה שאמרתם, ואת השבירות, אבל זה גם חומר שיכול להיות מאוד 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 קשיח. כלומר, כאן אנחנו יכולים להתחיל לראות דוגמאות. יש כאן חנות שהחליטו את כל החזית של החנות לעשות מלבנים בצורת זרוחית. כאן אפשר לראות את זה גם יותר מקרוב. ולמעשה,
כל האור שיש בתוך החנות משדר החוצה כלפי הרחוב, כלומר משתמשים בתחושת השקיפות, בתחושת זה שאפשר לראות דרך הזכוכית ולשדר את זה לאנשים. אוקיי? זכוכית היא גם מחזירת אור, אנחנו תכף נראה את זה בשקופית הבאה. תראו איזה משחק יפה עשו כאן בחלל עם כל החזרי האור הזכוכיות, לוחות הזכוכית כאן, עושות עם כל המנורות הקטנות שיש כאן. ג'רמי שואל אם זכוכית לא תישבר. תראה, זכוכית בבסיס נכון, זה חומר שביר. אבל יש זכוכית בעובעים שונים, ויש הרבה פעמים עושים כמה פלטות של זכוכית שדבוקות אחת לשנייה, וזה נותן לחומר יותר קשיחות. אז אפשר לעשות חזיתות של בניינים, כמו שראינו קודם. אפשר לעשות, נגיד, זה פנים של חנות, זה חנות תכשיטים, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, אבל כאן בפנים, אולי אני אנסה לקרב את המחשב. כאן בפנים יש קופסאות של תכשיטים, והכל מסביב זה לוחות זכוכית שמחזירים לי אור ונותנים לי מעין סוג של מראה כזה לתכשיט שנמצא כאן בפנים, וזה לוחות מאוד מאוד עבים. ואז כתוצאה מכך הזכוכית לא נשברת. כלומר, אלא אם כן אתה בא ומפעיל כוח עצום, שזה הרבה יותר מבוקס של בן אדם, שיכול לבוא בן אדם שבא ונתקע בזה ויכול לשבור את זה. כלומר, גם כאן הטכנולוגיה הולכת ומתקדמת כל הזמן, ופועלת מאוד לטובתנו, וגורמת לכך שזכוכיות לא יישברו. עכשיו, הנה אנחנו יכולים לראות כאן עוד חזית של חנות, במקרה זו חנות נעליים ותיקים, שכל החזית עשויה מהלבנים הענקיות האלה שבפנים, יש את התצוגה של כל התיקים והנעליים, וזה פונה לרחוב. אז גם החנות משדרת הרבה מאוד אור לרחוב, ונותנת ממש פינה מוארת כאן. גם יש את התצוגה של כל הפריטים שהם רוצים להציג, וזה גם נותן איזשהו מראה מאוד מאוד חזק של הזכוכית. זכוכית גם אפשר לצבוע אותה, ויש כאן משחק ממש מגניב של צבעים של זכוכית. אני מנסה שתראו יותר טוב. אני רוצה שנעבור לחומר הבא, שזה אבן. אז אני הבאתי איתי חתיכת אבן. למי ששואל, זה עלי, מתוך מכתש ועלי. ג'רמי שואל כאן איך צובעים זכוכית. אז משתמשים בעיקר בפיגמנטים כימיים. אני לא יודעת אם מישהו מכם יצא לו לראות, נגיד, איך מעצבים מנורות מזכוכית, אבל במקור כשזכוכית היא חמה היא מאוד מאוד נוזלית. אם זה מסקרן מישהו מכם, אני אשלח לכם אחר כך סרטון של איך אנשים מנפחים זכוכית, כלומר ממש כמו שנגיד, תחשבו על בן אדם שמנגן בחצוצרה, אז יש לו מעין, או נגיד בן אדם שנושף דרך קשית, אז הוא מחזיק את זה בפה, ובקצה יש לו את הזכוכית החמה שהיא נוזלית, והוא יכול בעזרת הנשיפה שלו לעצב את הזכוכית בכל מיני צורות שונות. עכשיו, כשהזכוכית נוזלית, לפני שהיא מתקשה, היא מאוד מאוד רכה, באמת, והיא חמה, ואז היא יכולה לספוג לתוכה כל צבע שרוצים. אז ככה בדרך כלל צובעים זכוכית כשהיא עדיין נוזלית וחמה. הרי זכוכית בסופו של דבר זה חול. אז אני מקווה שלקחתם חתיכה של אבן. אני אשמח שתמששו אותה קצת, ותגידו לי מה אתם מרגישים. מטר אני אשלח לכם בשמחה אחר כך וידאו של מישהו שמנפח זכוכית, זה ממש מגניב. האבן היא חלקה, נכון. עוד מישהו רוצה להגיד לנו מה מרגיש כלפי האבן? או מה האבן גורמת לו להרגיש?
מחוספס. נכון מאוד, אבן היא חומר טבעית. אז היא יכולה להיות גם חלקה וגם מחוספסת, תלוי אם ליטשו אותה או לא ליטשו אותה. אני מקווה שאתם יודעים מה זה ללטש, אבל באופן כללי, נגיד כאן יש לי אבן חלקה, אבל אפשר לראות שיש לה כאן, אני לא יודעת אם מצליחים לראות את זה, אבל חלק מחוספס. כלומר, כאן באו עם משהו וגרמו לה להיות חלקה, וכאן השאירו אותה עדיין מחוספסת. האבן היא קרה, חנה מוסרת. נכון, היא קשיחה, חומר מאוד מאוד קשיח. משהו מעניין לגבי האבן זה שהיא יכולה להיות גם קרה וגם מאוד מאוד חמה. תלוי בטמפרטורה שיש בחוץ, או בטמפרטורה של החלל שבו היא נמצאת. בואו נעבור קצת לראות איך נראים חללים שהם מאבן. אז אנחנו יכולים לראות כאן שני חללים, שגם הם מצופים לחלוטין מאבן, רצפה, קירה, תקרות, ובאמת אותה קשיחות שנטע והדס ציינו, גורמת לחללים האלה לתחושה מאוד רצינית. כלומר, כשאני נכנסת לכאן, הדבר הראשון שלי עולה בחלל כזה, אם אני מדמיינת את עצמי בפנים, זה שאני צריכה להיות בשקט. כלומר, יש בחללים האלה משהו כל כך כבד ורציני, שפשוט אומר לי, כאן את צריכה להיות בשקט עם עצמך רגע, לחשוב את המחשבות שלך בשקט. אי אפשר לדבר כאן בקול רם, זה חללים שהחומר מאוד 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 נוכחי בהם. אם יש מישהו שהתמונות האלה גורמות לו להרגיש את אותו הדבר או משהו אחר, אני אשמח מאוד שתגידו לי מה אתם מרגישים. מבוגרים וילדים כאחד, מבוגרים לא להתבייש. זה בית כלא מימין, הנה. שאלה ממש טובה, חגי. אתה רואה? תאמין או לא? תבל, סליחה. תבל, את רואה? זו התחושה שהמקום הזה נותן. תאמיני או לא, זה חנות בגדים. כלומר, אני לא יודעת אם המקום הזה זה חנות בגדים שמזמינה אותי להיכנס. אבל זו חנות בגדים. אבל הנה, לך זה נתן תחושה של בית כלא. ולמטר זה נתן תחושה של מגניב. כלומר, גם אני חושבת שיש משהו מאוד מגניב באחידות של החומר הזה. אבל זה יכול לתת תחושה מאוד מאוד רצינית. מטר התכוונה לתמונה משמאל. נכון. ז'רמי אומר שזה כמו בקיר הגדול בירושלים. נכון, כמו בכותל המערבי, שגם שם יש נוכחות מאוד מאוד גדולה של אבן ותחושה מסוימת, שאולי גם שם צריך להיות קצת בשקט. יש לנו עוד חללים. שגם אפשר לראות יישום ממש ממש שונה של אבן. זה לדוגמה קנטינה. מי שלא יודע מה זה קנטינה, זה המקום שבו מייצרים יין, יקב בעברית. ובדרך כלל יין זקוק לטמפרטורה יחסית נמוכה, כלומר הוא ממש טוב לו כשקר. אז בשביל לשמור על הקור שבפנים, לקחו המון המון אבנים, וכל המבנה הזה מחופה למעשה אבנים כאלה טבעיות בתוך קופסאות שעשויות מרשת. אז אפשר לראות כאן איזשהו יישום מסוים של אבן שבא בצבע אפור. וכאן אפשר לראות שאולי נותנת לנו את התחושה של הקור של היין. וכאן אפשר לראות דווקא בית שבנוי כולו מקירות אבן, שהיא אבן יותר חומה צהבהבה. והוא נותן לנו תחושה יותר של חום. אתם מסכימים איתי? על ההבדלים המאוד רציניים, שגם כאן יש אבן טבעית וגם כאן יש אבן טבעית, ובשניהם אנחנו מרגישים ממש ממש אחרת. והנה יש לנו עוד דוגמה של בית שמחופה כולו, שעשוי כולו מקירות של אבן. וגם כאן התחושה שעולה לנו זה תחושה הרבה יותר של חמימות, של כיף להיות פה. הנה, גם נטע מסכימה איתנו.
כלומר, אנחנו מתחילים להבין איך למעשה, נכון, לחומר יש השפעה מאוד גדולה על איך שאנחנו מרגישים, אבל זה לא רק החומר, זה גם האופן שבו יישמו אותו, והצבע שלו. וזה גורם לנו להרגיש קצת אחרת כל פעם, גם עם אותו חומר. חנה אומרת שזה נראה כמו בית של פעם, נכון? אנחנו נעבור לחומר הבא, שזה מתכת. הנה, נטע אומרת, סליחה, אני לא יודעת, שהחלל הזה נותן שלווה. אני מאוד מאוד מסכימה. אני חושבת שבחומרים טבעיים שמחזירים אותנו לטבע, יש המון כוח והמון שלווה והמון השפעה על איך זה גורם לנו להרגיש. ואני באופן כללי מעדיפה כמה שיותר חומרים טבעיים. זה גם מה שאני משתדלת לעשות. אז אנחנו נעבור לחומר הבא, שזה מתכת. אז אם יש לכם חתיכת מתכת, אני אשמח שתחזיקו ביד. לי יש דבר ממש פשוט, שזה מחזיק מפתחות. אני מתחילה קצת למשש את המחזיק מפתחות, חושבת על מה המתכת גורמת לי להרגיש. ואם מישהו מכם רוצה להגיד לי מה המתכת גורמת לו להרגיש, אני אשמח לשמוע. גם זה קשיח, נכון, מתכת זה חומר מאוד קשיח. נכון, נטע? חלקה, נכון, מתכת היא חומר ממש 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 חלק, אפילו מחליק. אני יכולה להוסיף שמתכת היא חומר קר, כלומר כרגע שנגעתי בה הרגשתי המון קור, אבל אז אני חושבת נגיד על זה שמתחת לשמש, כלומר אם היא חשופה לשמש, היא יכולה להפוך להיות ממש חמה. קר וחזק, נכון מאוד הלל, זה חזק, זה חומר קשיח ביותר מתכת. תבל אומרת שהיא עושה רעש כשמקישים על זה, נכון? אני אנסה גם רגע לנגן על המתכת. אז בואו נראה רגע מה גורמים לנו להרגיש חללים שבפנים הם הכל במתכת. וואו. טוב, אז כאן מימין יש לנו חלל שמחופה במתכת שהיא מקופפת, כלומר, מתכת זה חומר שמצד אחד נכון הוא מאוד קשיח, אבל עם הרבה כוח אפשר לקופף אותו. והנה נטע מוסיף שלפעמים זה גם חד, מוסיפה, שזה לפעמים גם חד, כלומר כנראה שאם אני אגע בפינות האלה כאן למעלה, אני יכולה אפילו להיחתך. מתכת יכולה להגיע בצבעים שונים, היא מחזירה אור, אז אני יכולה לראות כאן את כל החזרי האור שקורים פה, שממש ממש מגניבים. והנה עוד חללים שהיא מתכת. אז כאן זה מתכת שלמעשה יוצרת שבילים בחלל ויוצרת לי תנועות. וכאן זה דווקא מראה מגניבה. שאתם רואים איך לכל אחד זה נותן כאן תחושות שונות. מטר אומרת שזה מהמם ומדהים. וגם נטע אומרת שזה ממש ממש יפה. וחנה אומרת שזה קצת מפחיד אותה, כנראה שבאמת התחושה של האדם הקטן
לעומת המתכת שהיא הרבה יותר גדולה ממנו, יכולה לתת תחושה של פחד. כלומר, יש אנשים שקצת חוששים מללכת במקומות שהם צרים וגבוהים. זו תחושה קצת מפחידה. אז כן, מתכת יכולה להיות חומר מאוד מאוד מפחיד. אני חושבת שמה שמשותף לכל החללים שראינו עד כה ממתכת, זה שכולם משדרים לי המון המון קור. כלומר, לפעמים זה משהו שאני המעצב או אני המתכנן רוצה להעביר, אבל זה משדר המון המון קור. נטע, תודה שכתבת לי שאת באת ושאת אומרת. תודה רבה רבה. אנחנו יכולים לראות כאן עוד חלל, שזה מוזיאון, שגם מחופה במתכת, ובעיניי זה ממש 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 מגניב. כי קודם כל האנשים שהולכים במוזיאון, יש מעין החזרי אור שלהם, של איך שהם נראים במתכת, וגם חוץ מהאנשים שיודעים שהולכים, יש כאן גם פסלים. אז יש גם איזושהי השתקפות של כל הפסלים כאן מסביב. אז זה בעיניי יישום ממש ממש מגניב של מתכת. זה עדיין משדר לי קור, אבל זה בסדר גמור. כלומר, אני ממש יכולה לראות את עצמי נכנסת למוזיאון הזה ומסתובבת בו בכיף. כנראה שאני לא ארצה לגור בחלל הזה, כי אני מחפשת לגור בחלל שהוא יותר חמים. אבל לבוא לבקר במוזיאון ולראות את כל ההשתקפות של כל האנשים כאן, נראה לי סופר קול. אני רוצה שנעבור לחומר הבא. סליחה, יש כאן עוד יישומים של מתכת. כאן דווקא שיחקו עם מוטות של מתכת ממש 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 דקים, ויצרו גם את הכניסה לחנות הזו, שהיא גם למעשה מתקן תצוגה לכל מה שהם רוצים להציג כאן. כלומר, יש לי כאן תחושה של איזשהו כלוב בתוך החנות. אני האדם הקטן שהולך כאן בפנים, עטוף בכלוב של מתכת. עכשיו אני אשמח שנעבור לבטון. אז כנראה שזה לא נפוץ שבן אדם מחזיק בבית חתיכה של בטון, וגם לי אין בטון בבית. אבל אני כן חושבת שאפשר לגעת בקיר אם יש לי לידכם קיר. זה לא בטון בדרך כלל, אבל זה מאוד מאוד דומה בתחושה. אז אני אשמח שתיגעו בקיר רגע, גם אני נוגעת, ותגידו לי מה זה מרגיש לכם. יציב, נכון, ג'רמי זה חומר ממש ממש חזק. ואפילו בשל חוזקו יש לו שימושים רבים. והוא חומר מאוד כבד, שזה מה שגורם לו להיות כל כך חזק. הוא מחוספס, נכון מאוד. גם אני חושבת בתמונה שרואים כאן ברקע שכתוב עליה בטון, וגם באופן כללי אם נחשוב על בטון הוא חומר מאוד מחוספס. אפשר להפוך אותו להיות חלק, אבל בבסיס שלו הוא מחוספס. אז יש כל מיני שיטות להחלקת בטון. אז הנה, כמו שחגי או תבל או מטר, אני לא יודעת, שלושתם ביחד אומרים. זה גם קצת חלק וגם קצת מחוספס בו זמנית. אני יכולה להוסיף שזה חומר קר, כלומר, אם אני אגע עם הזרוע שלי בקיר בטון, בקיר שלידי אני ממש ארגיש קור. ואם אני מדמיינת שהקיר הזה במקום להיות מבטון, הוא היה מעץ, אז כנראה שהייתי נוגעת ומרגישה חום. אז הבטון משדר לי קור, שזה גם דבר טוב, כי תחשבו על איך מרגישות הדירות שלנו בפנים בקיץ. או בחוץ, חום אימים, יכול להגיע ל-40 מעלות אפילו, 38 מעלות. אבל בפנים
הקירות נשארים קרים, כלומר הוא עדיין חומר שנשאר מאוד מאוד קר. זה חומר מאוד קשה. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם כל מיני חללים שבבטון, ואני אשמח שתגידו לי מה זה מרגיש לכם. אז כאן יש לנו גם חלל של פנים שהוא בטון, אנחנו יכולים לראות גם את הרצפה שהפכה להיות חלקה, גם את הקירות שכבר עדיין מחוספסים, וגם את התקרה שמחוספסת מבטון. הלל כותב שהקיר הוא קר וחזק, נכון מאוד מאוד מאוד. וג'רמי שואל אם במקומות קרים לא משתמשים בבטון. זו שאלה מצוינת. אני חושבת שזה מאוד תלוי בשנים שבהם נבנו הבתים. כלומר, אם נלך לארצות נגיד של צפון אירופה, ארצות סקנדינביה, נורווגיה, פינלנד, דנמרק, יש שם שימוש רב בעץ, קודם כל כי יש להם הרבה מאוד עצים, אז זה משאב טבעי שאפשר להשתמש בו, וגם כי הם למדו לבנות בתים מעץ, כי העץ נותן להם תחושה יותר חמה. זה ארצות מאוד מאוד קרות, זה ארצות שחודשים רבים בשנה הן יכולות להיות אפילו כמעט חשוכות לחלוטין. כלומר, אין שם אור יום ויש שם אור יום רק בקיץ, או מעט מאוד שעות של אור יום בחורף. אז באמת פחות בנו שם בבטון. היום כבר יבנו שם יותר, גם יש שיטות של חימום של בתים, אבל באופן כללי, באופן מסורתי, אם נסתכל, אז פחות יבנו שם בבטון. אם נלך לארץ אחרת, נגיד יותר חמה, כמו איטליה או יוון, אז נראה ששם דווקא בנו יותר בתים מאבן בעבר. למה? כי אבן באמת ידע יותר לשמור על קור, כשבחוץ חם, אז בתוך הבתים עדיין היה נעים. זה לפני המצאת המזגן והמצאת הרדיאטור והמצאת כל הדברים המחממים, החשמליים כמובן. אז אפשר להגיד ככה באופן כללי. היום יש שימוש נפוץ יותר בבטון כי זה חומר מאוד חזק. תחשבו שבית מעץ יכול להישרף יותר בקלות כי עץ זה דבר שנשרף. אז גם בארצות קרות היום משתמשים יותר בבטון, אבל באמת נהוג יותר לחמם. נטע, אמרת דבר מדהים, אותי זה מתאים, זה מזמין לגור שם. אני יכולה להגיד לך שגם אותי. כלומר, יש משהו מאוד שלב בבטון הזה, בצבע הטבעי שלו האפור, לפני שצבעו אותו. מאוד רגוע, ואני מרגישה כשהחלל שבו אני נמצאת הוא מאוד מאוד רגוע ולא יותר מדי מבולגן, יש לי יותר נעים לחיות שם. אבל יכול להיות שמישהו אחר מרגיש משהו אחר, אז הוא מוזמן לכתוב לנו. אנחנו יכולים לראות כאן עוד שתי דוגמאות בבטון. כאן מצד שמאל זו כנסייה. אני יכולה להגיד במילה אחת על כנסיות, זה שלאורך כל ההיסטוריה, מאות של שנים, לדת היה מאוד חשוב לשדר כמה האדם הוא קטן והאלוהים הוא גדול. אז אפשר לראות איך כאן כל האנשים ישבו בספסלים, והמקור של האור, שהוא בצורת צלב, מגיע, כלומר האלוהים הוא המקור של האור, הוא מגיע מהסוף. אז יש כאן שימוש מאוד מאוד חזק בבטון, שנותן איזושהי תחושת אחידות לחלל, כשהחומר הנוסף, אפשר להגיד שמשתמשים בו כאן, זה האור שמגיע מהקצה, האור האלוהי. וכאן יש עוד חלל של בית, שהוא גם עם הרצפה ועם הקירות ועם התקרה מבטון, עם מעט מאוד אור טבעי, וזה נותן תחושה מסוימת. אפשר לראות כאן עוד חלל, שכל כולו מחופה בבטון, ונותן לנו תחושה דווקא יותר של חמימות. כלומר, כמו שאמרנו קודם, זה לא רק החומר שבו משתמשים, אלא גם הצורה שבו אנחנו בוחרים ליישם את זה ולהשתמש בחומר הזה, שגורמת לנו להרגיש דברים שונים. אני הייתי שמחה לגור פה.
עכשיו אנחנו נעבור לכלי השני שדיברנו עליו קודם. אמרנו שיש למעצב פנים 3 כלים, חומרים, צבע ואור, אז עכשיו נעבור לצבע. אז אני מבקשת ממי שרוצה לעצום עיניים ולדמיין את הצבע האדום. תחשבו על הצבע האדום ותכתבו לי מה הצבע הזה גורם לכם להרגיש, מה הוא משדר לכם. אומץ. נכון, אדום זה צבע מאוד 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 חזק, מאוד חי. אם נחשוב נגיד על מישהו ששם חולצה אדומה, אז אפשר להגיד שיש לו הרבה אומץ או מעיל אדום. נטע אומרת שזה משדר לה גם שמחה וגם עצב בו זמנית. אוקיי, זה מעניין. אני שמחה שאת מחוברת למה שאת מרגישה. תבל ומטר מוסרות שזה אש וחמימות. נכון, זה צבע מאוד מאוד חם. וזה באמת כמו הצבע של האש. זה צבע מאוד עוצמתי, מאוד ממריץ. אני רוצה שנעבור לראות חללים שהם באדום. אז כאן אפשר לראות מבנה שהיה איזשהו מבנה היסטורי בפריז, כלומר זה מבנה קיים, שבתוכו בחרו למקם מסעדה שהיא בשבילים כאלה, שכל כולה מבפנים מחופה באדום. כלומר, מי שיושב כאן יושב על ספסל אדום, והכיסא אדום, והקירות אדומים. כלומר, יש כאן תחושה מאוד מאוד חזקה. הלל מוסיף כאן שהתחושה שעולה לו באדום זה גם אהבה וגם פחד. יפה, הלל. כלומר, אם נסתכל רגע על התמונה שלנו, אז החלל הזה ממש נראה לי עוצמתי. נראה לי עוצמתי לשבת במסעדה שהיא כזו אדומה. מעורר בי המון מרץ. אני אשמח שנעבור עכשיו לירוק. אז תעצמו רגע עיניים, תחשבו על הצבע הירוק, איפה אתם פוגשים אותו, ותגידו לי מה אתם מרגישים. מזכיר לי שדות. יפה מאוד, מטר, נכון. ירוק מאוד מאוד מזכיר טבע, בצמיחה והתחדשות. ג'רמי מוסיף שזה מזכיר לו, נותן לו תחושה של רוגע ושלווה. נכון, ירוק זה צבע מאוד מאוד רגוע. אני יכולה להוסיף שהוא גם נותן לי איזושהי תחושה של תקווה. לכולם זה מזכיר טבע. מדהים. נכון. אז בואו נסתכל רגע. יש כאן חלל של בית ספר. שהוא כל כולו ירוק. כלומר, יש כאן קצת לבן, אבל הוא ירוק. וזה דווקא ירוק שהוא לא כל כך טבעי. זה ירוק ממש זוהר. ועדיין,
לי זה קצת מרגיש כאילו הולכים כאן על איזשהו דשא. כלומר, זה נותן בי המון שמחה וצחוק, החלל הזה. ורצון לקפוץ. לחגי זה מזכיר משהו אינסופי. אני חושבת שאם נסתכל על הירוק וננסה לנתח למה חגי מרגיש שזה משהו אינסופי, בירוק הזה שאנחנו רואים יש בבסיס שלו לבן, והלבן מושך לאינסוף. לנטע זה דווקא גורם להרגיש שהיא לא הייתה רוצה להיות שם. זה אולי קצת מפחיד אותה, או גורם לה לתחושה של מועקה, או לא נעים. להילל ושי זה דווקא נראה שמח. זה מאוד מעניין איך לכל אחד זה נותן תחושה אחרת. אני אשמח שנעבור לצבע הבא, שזה הצבע הצהוב. חנה כאן מוסיפה שהירוק של הטבע הוא ירוק יותר יפה. אוי, מגניב. תבל אומרת שזה מרגיש לה כאילו הרצפה עשויה מסליים, מגומי. יכול להיות מאוד שבשביל שילדים יוכלו לרוץ מבלי לפגוע לעצמם בברכיים ובגוף אם הם נופלים, עשו את הרצפה מגומי. זה מאוד מאוד יכול להיות. אז נעבור לצבע הצהוב. דמיינו את הצבע הצהוב. זה צבע מאוד, מאוד נעים לדמיין. תגידו לי מה הוא גורם לכם להרגיש. אחרי זה גם אני אגיד מה הוא גורם לי להרגיש. אני עוצמת עיניים, מדמיינת את הצבע הצהוב. אז הצהוב לי הוא מרגיש מזכיר שמש. שמש אור, כמו שנטע כאן מוסיפה. והנה גם אתר אומרת שזה מזכיר לשמש. המון שמחה הצבע הזה מביא לי. זה צבע מאוד מאוד חיובי, צהוב. מטר אומרת שזה מרגיש לה כמו אור חזק, נכון? כי האור יכול להיות גם יותר לבן וגם יותר צהבהב. לג'רמי זה מזכיר את היום, נכון? במהלך היום אנחנו יותר מרגישים צהוב סביבנו. לשי והילל זה מזכיר את הקיץ, נכון? זה צבע בהיר, נטע מוסיפה. אז הנה, יש לנו כאן עוד חלל שכל כולו צהוב. חופש, יפה, מטר, חופש זה ממש, זה טוב. אז אני חושבת שאם נתחבר למה שמטר אומרת, החלל הזה, עם הילדים פה, מזכיר לי חופש. אני מרגישה חופשייה לרוץ פה ולשחק ולקפוץ. הוא מביא לי המון שמחה. מרגיש לי ממש נעים להיות פה. יש מישהו שזה גורם לו להרגיש אחרת? שמח. חנה מוסרת שזה מרגיש לה שמח. נכון. גם לי זה מרגיש שמח.
אנחנו נעבור לצבע הבא. שי מוסר בינתיים שזה מרגיש חמים. נכון, יש כאן תחושה של חום. צהוב זה צבע חם. אנחנו נעבור לצבע הבא, הצבע הכתום. אז הנה, תעצמו עיניים. לי אפילו, לשמחתי, יש כאן פרחים לידי שהם בצבע כתום. ולא סתם אומרים שיהיה לך יום כתום. זה מרגיש כמו יום שמח. זה מרגיש לי יצירתי, כתום. מרגיש לי בריא. מזכיר לי גזר. וגזר זה דבר בריא. עוד מישהו רוצה להגיד מה מרגיש לו הכתום? כיף, נכון. נכון מאוד, זה צבע מאוד כיפי. גם לנטע זה מזכיר חום. זה צבע מאוד חם, שמח. והכתום קצת מתקרב לאדום, כלומר זה גם אחד מהצבעים שאנחנו יכולים לראות בלהבה של האש. הלהבה של האש היא קצת אדומה וקצת כתומה וקצת צהבהבה וקצת חלחלה וירוקה. אז זה מזכיר קצת, זה נותן חום. אנחנו נעבור לחלל כתום. אז הנה, גם חנה אומרת שזה מזכיר לה פרחים, נכון? יש הרבה פרחים כתומים. והנה, יש לנו כאן עוד בית ספר שהרצפה והקירות שלו הם כתומים. ואני חושבת שזה יכול באמת לעורר בתלמידים של בית הספר כאן ובמורים גם תחושה של כיף. תחושה של משהו נעים. יש בשבילי מרגיש שגם למרות הצבע המאוד מאוד חזק יש כאן משהו רגוע. הנה נטע מוסרת שהייתה רוצה להיות שם. כן, נראה לי כיף ללכת במסדרון הזה. אם אני חושבת על בית הספר שבו אני למדתי, שמסדרון לא היה כזה מגניב, אז זה נראה לי הרבה יותר כיף ללמוד בבית ספר כזה, אם כבר הולכים לבית ספר. ואני יודעת שגם חלקכם בחינוך ביתי, אז אולי זה קצת פחות מוכר לכם, אבל זה בסדר. ועכשיו נעבור לכלי האחרון. אמרנו קודם שיש חומרים, סליחה. רציתי להראות לכם עוד כמה דוגמאות של חללים מאוד צבעוניים, ודווקא איזשהו דגש בין חלל שהוא מאוד מאוד לבן ואזורים שבהם הם צבועים לחלוטין. אז כאן אפשר לראות, במקרה הזה זה משרדים. זה קצת משוגע, ג'רמי מוסר. והילל אומר שזה צבע של בנות, כתום. אפשר לראות כאן משרדים שהמסדרון שלהם הוא לבן, ואז כשנכנסים לאיזשהו חדר, זה לא בדיוק חדר כי זה לא עם דלתות סגורות, אבל נגיד נכנסים לאיזשהו חלל, החלל כולו צבוע בצבע מאוד מאוד חזק. אז תראו מה הצבעוניות הזו גורמת לכם להרגיש. ועכשיו אני רוצה לעבור למשהו אחר שהוא צבעוני, שזה הספסל הזה שהוא דווקא משולב בהרבה מאוד צבעים, ויכול להיות שהוא גורם לי להרגיש משהו אחר. כלומר, אני הייתי שמחה שיהיה לי כזה ספסל צבעוני בבית. נראה לי ממש מגניב לשבת בו. הנה, הילל ושי מאוד מתרשמים מהחלל הקודם הצבעוני בכל מיני צבעים שראינו. וואו, נכון, זה חללים מאוד מפעימים. ועל הספסל חנה אומרת שזה נראה כמו לונה פארק. נכון, גם לונה פארק הוא חלל מאוד צבעוני. תחשבו
שימוש בהרבה צבעים ביחד יכול לגרום לנו להרגיש גם מצד אחד שמחה וקצת שיגעון, וגם מצד שני בלגן. כלומר, לפעמים שילוב של הרבה מאוד צבעים ביחד יכול לתת תחושה של בלגן. מרגיש כמו פאזל, הלל אומר. נכון. נכון מאוד. זה כל מיני חלקים ביחד שהרכיבו וכמו פאזל. הנה, יש לנו עוד דוגמה לחללים מאוד עוצמתיים שנצבעים בצבע. במיוחד נראה לי ממש מגניב הניגוד בין כל הקיר הלבן והספסל שנוצר כאן שהוא ירוק. כלומר, מאוד משחקים על הניגודיות בין הלבן, החלק, האחיד, הרגוע, לבין הירוק המאוד חם וטבעי. אפרת מוסרת שזה נותן לה תחושה של משהו מיוחד. עכשיו אני אשמח לעבור לכלי השלישי שאמרנו. אמרנו שלמעצב פנים יש 3 כלים, שזה חומרים, צבע ואור. והאור הוא משהו שמאז ומתמיד האדם היה קשור אליו. לפני המצאת החשמל, האדם היה ממש תלוי באור השמש. כלומר, הוא היה מתעורר בזריחה והולך לישון קצת אחרי השקיעה. ואם הוא היה צריך אור בלילה, מה הוא היה עושה? הוא היה מדליק מדורה, שהיא מקור גם לאור וגם לחום, כי זה אש. האור הטבעי גורם לנו לנחת, לשמחה, לחיוך על הפנים. ואם תחשבו רגע על יום אביבי מלא אור, כמו שיש לנו עכשיו בחוץ, שזה מקסים, לעומת יום חורפים, שמיים אפורים ועם מעט מאוד אור, אז אפשר לחוש שני דברים מאוד מאוד שונים. עכשיו בואו נראה איזה משחקים אפשר לייצר עם אור בתוך חללי פנים. אז אני מקווה שמצליחים להבין. כאן זה למעשה, יש כאן שורה של עמודים עם מרווחים ביניהם, ואז דרך המרווחים נוצר האור. כלומר, מה שאנחנו רואים כאן, אור, צל, אור, צל, אור, צל, אור, צל. זה ממש המקצב הזה שנוצר מהמשחק עם האור. עכשיו אפשר לראות את זה, ממשיך עד הצד הזה ומשתקף פה על הרצפה. מקווה שרואים טוב. כאן אפשר לראות עוד משחקים מאור. אני כן רוצה להגיד שהאדם מאוד מאוד קשור לאור הטבעי. כלומר, תחשבו על חדר עם חלונות וחדר בלי חלונות. כלומר, אנחנו כמעט ולא מכירים כאלה חללים שהם בלי חלונות. תמיד יהיה לנו חלון שנוכל להרגיש את מה שבחוץ וגם ליהנות מהאור הטבעי. או תחשבו על כל הימים האלה שעכשיו העברנו בבית. אז אם היינו בלי חלונות, אז היה הרבה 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 יותר קשה. החלון קצת גורם לנו להרגיש את החופש ואת האור ואת הטבעיות שיש בחוץ. וברגע שזה היה אפשרי, כולנו שמחנו לצאת החוצה וליהנות מהאור, ליהנות מהשמש. אז אם נחזור רגע לתמונות האלה, אז אפשר לראות שוב איזה משחקים של אור נוצרים כאן. כלומר, יש כאן חורים בתקרה שגורמים למשחקים האלה כאן, גם על הקיר וגם על הרצפה. יש כאן שוב מקצב הרבה הרבה יותר צפוף של עמודים מעץ עם אור, שיוצרים את כל ההשתקפות הממש יפה בעיניי על הקיר. כלומר, אור תמיד יבוא עם עוד חבר, שזה הצל. כלומר, הוא לא יהיה לבד, תמיד יהיה איזשהו משחק בין אור וצל, אור וצל, ואפשר ליצור את זה בכל מיני צורות. תראו נגיד את התמונה הזו, שיש כאן חורים בתקרה בכל מיני צורות, ואז ההשתקפויות שלהם על הרצפה הן בצורות שונות ומגוונות.
הלל ושי מוסיפים שהאור הוא גם תמיד משתנה. נכון, אם השמש מסתתרת מאחורי עננים או לא מסתתרת מאחורי עננים, מה המיקום של השמש יחסית לשעה, כלומר כדור הארץ נע והשמש נשארת קבועה, אז המיקום שלנו על כדור הארץ גורם בין 10 ל-11 להיות ביחס אחר, ביחס אחר לשמש, וכתוצאה מכך לחוות אור שהוא שונה. אור של 8 בבוקר יהיה אור עדין יותר לעומת אור של 12 בצהריים, שאז ממש אנחנו נמצאים מתחת לשמש בקו ישר, כלומר אנחנו נוהגים להגיד שהשמש נמצאת בדיוק מעלינו בקו ישר. חגי, תבל ומטר מוסיפים שזה מרגיש להם כמו יער. נכון, יש כאן איזשהו מקצב של עמודים, ואם נחשוב נגיד על המון עצים והאור שחודר דרך העצים, אז זה נותן תחושה של יער וצורות שונות שנוצרות על האדמה או על הרצפה. יש כאן עוד משחק ממש יפה עם אור, יש כאן איזשהו מבנה, אנשים נמצאים כאן למטה, ויש מלא דפים שיורדים כלפי מטה ומוארים. ג'רמי מוסר שהוא צריך ללכת, להתראות ג'רמי, כיף שהיית איתנו. הלל מוסר שזה נראה כמו משחק מחשב. נכון, זה נראה קצת מלאכותי. וזה עוזר לי לעבור על האור המלאכותי. אז מאז המצאת הנורה, המצאת החשמל, לאור המלאכותי יש השפעה גדולה על האדם. פתאום הוא יכול להישאר ער יותר שעות, ללכת לישון מאוחר יותר. וגם אם חשוך הוא יכול להדליק נורה, וליצור הרבה מאוד אור בפנים. אז הנה, אנחנו רואים לדוגמה מקום של מעיינות חמים, שהמטרה שלהם זה להרגיע ולתת תחושה של שלווה, אווירה של שקט. אז יש כאן איזשהו שילוב בין אור טבעי לאור מלאכותי, שממש מעניק תחושה רגועה. כלומר, כל מה שאנחנו רואים כאן בהיקף זה אור טבעי שמגיע מהשמיים, וכאן יש אור כחול בתקרה, שהוא אור מלאכותי, שמעניק לנו שקט ושלווה, ואני יכולה לדמיין את עצמי שוכבת כאן בבריכה ונרגעת. זה לא בריכה שאני באה לשחק ולשחות, זה ממש בריכה להרגעת הנפש. הנה, חנה ואפרת מוסרות שהם עדיין כאן, אף על פי שג'רמי הלך, תודה שאמרתם לי את זה. יש כאן עוד משחק של אור מלאכותי. אז זה נגיד חלל ללא חלונות בכלל. כלומר, אין כאן בכלל אור טבעי. וכל המשחק הזה של האור וצל שאנחנו רואים כאן, הוא נוצר ממנורות שנמצאות בתקרה. כלומר, יש כאן כל מיני השתקפויות על הקיר באמצעות הזכוכיות הצבעוניות. יש כאן, אתם רואים מה קורה כאן על הרצפה. כל ההשתקפויות האלה הם אך ורק מהמנורות שנמצאות כאן למעלה. ולי זה מאוד מזכיר משחק ושעשוע. ובו זמנית יש כאן משהו שטיפה מפחיד. אז תגידו לי אם אתם מרגישות אחרת. אתם מרגישים. חנה מוסיפה שהחלל הקודם מזכיר לים. שי והלל אומרים וואו על החלל הזה. כן, גם כשאני ראיתי את התמונה הזאת בפעם הראשונה אמרתי וואו. יש משהו ממש מרשים בכל המשחקים של האור והצל. עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד משהו ממש מגניב. זה מבנה של אצטדיון שנמצא על שפת האגם, וכל האור הצבעוני שעושים כאן בפנים, שתכננו כאן בפנים, משקיף על האגם. הנה, גם סופי הצטרפה אלינו. שלום סופי.
אז ממש אפשר לראות את כל האצטדיון בשלמותו, בזכות האור ובזכות המים, משתקף כאן על האגם. והנה, שי והילל מוסרים שיש כאן הרבה משחקים. נכון, יש כאן גם את המשחקים. תכננו כאן אור ממש מתחת לעצים, אז יש את ההשתקפות השלמה של העצים הירוקים. זה בעיניי שימוש ממש מגניב באור מלאכותי. יש עוד מישהו שרוצה להגיד מה זה גורם לו להרגיש? אפרת שואלת איך נכנסים? יש כניסה לאצטדיון שהיא כאן מאחור, בערך, פחות או יותר. פשוט דלתות לאצטדיון. עוד מישהו רוצה להגיד מה האצטדיון הזה גורם לו להרגיש, או מה האור גורם לו להרגיש? סופי שואלת איך עשו את זה. האצטדיון הזה הוא מחופה למעשה בלוחות של זכוכית ובסרגלי מתכת האלה שאנחנו רואים כאן, וכאן בפנים תכננו תאורה שהיא צבעונית, כלומר יש כאן שילוב של נורות אדומות בחלק התחתון ונורות צהובות בחלק העליון, והשילוב של כל תכנון התאורה הזה גורם למקום הזה להיראות כל כך עוצמתי. הילל אומר שמוסר שנראה שחם שם. אני מסכימה, זה נותן תחושה ממש של אש. כי אם תחשבו על אש היא יותר אדומה בחלק התחתון שלה ויותר צהובה ובהירה כלפי מעלה. אז אני מניחה שזו התחושה, כלומר רוצים לתת תחושה של מרץ ושל חום וכוח לאנשים שנמצאים באצטדיון וצופים במשחק או בהופעה, הופעת מוזיקה. כלומר רוצים ממש להמריץ את האש שיש בתוך האנשים. ועושים את זה באמצעות המשחק הזה של התאורה. תאורה המלאכותית. עכשיו, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, טוב, את מראה תמונות מאוד מאוד יפות, אבל אין לזה כל קשר לבית שלי, לחדר שלי. אז מה אני יכולה לעשות בבית שירגיש לי יותר נעים? אז כמובן שהתשובה היא הרבה יותר מורכבת ממה שאני הולכת לענות לכם עכשיו, אבל בכל זאת אני אתן לכם כמה טיפים קטנים. ונצא מתוך נקודת הנחה שבבית אנחנו רוצים להרגיש רוגע, שלווה, שמחה, אהבה. כלומר, אני נגיד לא אצבע את כל הקירות שלי באדום, כי זה ייתן לי תחושה מאוד ממריצה, ואני רוצה גם לישון לפעמים בבית, אז או נגיד כל לילה, אז אני רוצה להצליח להירגע. אז בבית אנחנו רוצים להרגיש בעיקר שמחה ורוגע ושלווה. אז קודם כל הבנו שתאורה ממש עושה את ההבדל. כלומר, תחשבו על איזו תאורה נותנת לכם רוגע. ואם יש לכם נורות שהן חשופות, אז אני מקווה שמצליחים לראות את מה שכתבתי, אבל נסו לחסות את הנורות ולא להשאיר אותן חשופות. כלומר, לשים עליהם איזשהו העיל או איזושהי חתיכה של בד, יגרום כבר לאור להיות יותר רך ולתת תחושות יותר רכות ונעימות. הטיפ השני שיש לי להגיד לכם זה שימוש בכל מיני אביזרים כמו שטיח, וילון, קריות, מראה, מדף, תמונות. יכול להכניס הרבה שמחה. ותנסו להשתמש בצבעים שמתאימים אחד ליד השני על מנת ליצור איזשהו עניין. כלומר, לא הכל באותו צבע, אלא אם כן אתם רוצים להגיד משהו מאוד מאוד ספציפי, אבל דווקא שימוש בכל מיני צבעים וצבעים שמתאימים אחד ליד השני יכולים ליצור יותר שמחה. טיפ השלישי זה צמחים. אני מאוד מאוד אוהבת צמחים, ואני חושבת שמכניסים הביתה הרבה מאוד רוח, חיים, צבע, צורה ועניין. יש צמחים בכל הצורות ובכל המינים. יש כאלה שהם רק ירוקים, ויש כאלה שהם צבעונים, ויש כאלה שהם קטנים, ויש כאלה שהם גדולים. ובכלל, גם הטיפול בצמח עצמו
ולראות אותו גדל, ולראות שטוב לו, זה ממש כיף, זה לגדל משהו קטן משלי. והטיפ הרביעי, וכאן אני מקווה שלא תכעסו עליי, זה לשמור על הבית נקי ומסודר. עכשיו, למה זה חשוב לשמור על הבית נקי ומסודר? כי ככה יש יותר מקום למשחק, ויותר נעים לראות את הבית נקי ומסודר. וזה מכניס יותר, נותן מקום יותר לאור טבעי. אז אני ממש מקווה שנהנתם, ושהיה לכם כיף, ותודה רבה שהייתם פה איתי היום. ואם יש לכם שאלות, אני מאוד מאוד אשמח לענות עכשיו או אחר כך, או מתי שתרצו. ואני אשלח לכם את הסרטון של האיש שמנפח את הזכוכית, שתראו איך אפשר לייצר מנורות מזכוכית. זה ממש מגניב. יש אזורים בעולם, נגיד באיטליה, באזור של ונציה, שעדיין ממש עושים את זה עד היום. ואם יש למישהו שאלות, גם עכשיו אני פה. וזהו, מקווה שהיה לכם כיף. תודה לכם, שי והילל, שהייתם איתנו. ותודה לנטע על כל התגובות, ולתבל, ולמטר, ולחגי. ותודה לאביעד השקט שהיה איתנו. והנה תמר ליעד גם, תודה רבה, היה מעולה ומעניין. תודה לך. אולי נעשה משהו נחמד ונחזור לפנים שלי. היה ממש כיף, כוכב המוסרת. תודה כוכב, אני שמחה שהיית איתנו. להתראות לכולם.